סימן טוב, בשעה טובה, במזל טוב, שזכינו לחזור למתכונת שהיינו רגילים אליה הרבה מאוד שנים, למקום הנפלא הזה, למקום הקדוש הזה, לגבי הנאמן והמסור רבי שמעון, השם ישמרהו ויגדל מעלתו. או, יופי. גם אני שמח לראות את המתמקמים, כמו שהייתי רואה באשתקד, שנים שעברו ביתר שאת. ברוך השם שזכינו עם כל המלחמה והאתגר הגדול שעבר השנה על עם ישראל ועל ארץ ישראל שנת 1990 בדלג. לא ביטלנו ברוך השם שום שבוע מהשיעור, מקביעות, מזיכוי הרבים, גם בפועל, גם במדיה. אנחנו גם אומרים תודה רבה שוב לבית הכנסת וקהילה ביד בנימין, שאירחו אותנו בתקופה הזאת, שכאן היה תקופה של הסלמה קשה, שכבר מצב ביטחוני יותר עדין. אבל העיקר שהשיעור התקיים וזיכוי הרבים ממשיך. וברוך השם, חזר על מי מנוחות ינעלני, למקום הקבוע שהיינו רגילים, לאותה אווירה, ליתר שאת, ליתר עוז, ונזכה להרבות חיילים לתורה הקדושה, לגדל כבוד השם בעולם. והקדוש ברוך הוא ימלא את בתינו, בתיכם, שובע, ושפע, וברכה, ובריאות, וחיים ארוכים, שמחת חיים, שפע, נחת ושלווה, אמן כן יהי רצון. גם יש כאן, אמן, הרבה שצריכים זיווג להם או לבניהם, שיזכו כולם למצוא זיווגים הנכונים. בכלל יוסף חיים בן בלע, גם שיזכה היום יסוד שביסוד, זכות יסוד שביסוד לזיווג טוב. גם מי שצריך לבנים, זכות יסוד שביסוד ייפקד בבנים זכרים שקיימה. מי שצריך לשמחת חיים, שהקדוש ברוך יפקוד אותו. מי שצריך כמה גרמים ששכל או כמה קילו, זה גם טוב. כל אחד מה שצריך ישועה בתחום שצריך, יפתח לו השם, אמן כן יהי רצון. טוב, חזל"ש, חזרה לשגרה. יום חמישי דיברנו, יום חמישי דיברנו על קניין תורה בענווה. וקפנו בערך חצי מהקניין הזה. אז היום נשלים אותו. אבא עטרת ראשנו, רבי יורם מיכאל, זכותו יגדל לנו, הסביר שעל ידי קניין הענווה, התורה תהיה יקרה בעיני האדם. בדרך כלל המושג ענווה מתבטאת ביחס של האדם לחברו. אבל כאן הכוונה לענווה מול השם ומול התורה הקדושה. וכאשר תהיה לאדם הענווה האמיתית, התורה תהיה יקרה בעיניו. אומרת תפארת ישראל על המשניות, וגם ידאג ללמוד את התורה הקדושה היטב. אלא שראיתי, אולי בעזרת השם בסייעת ישמעאל להוסיף, על פי מה שכתב הרב הקדוש רבי משולם פייבוש מזבריזה, בעל יושר דברי אמת, בקונטרס ראשון עוד זין. אגב, יושר דברי אמת, הוא היה אחד מתלמידי המגיד הקדוש ממזריש. ידוע שהבעל שם טוב הקדוש, עוד שבוע, שבוע הבא הילולה של בעל שם טוב, זכותה הגן עלינו. בזין בסיוון, יום טוב שני של גלויות. אנחנו בארץ ישראל שלנו רק וו בסיוון, וזהו, אבל בחוץ לארץ שלהם יומיים, וו וזין. זין סיוון, נולד, נפטר בעל שם טוב. בוו בסיוון, הילולה של דוד המלך. תראו השגחה פרטית, אומר רבא רבי יורם מיכאל, זכותה הגן עלינו. איפה שהצדיק מסר נפשו, שם תהיה האחרית שלו. דוד המלך כל חייו מסר נפש על התורה. תראו, יש שתי לילות בשנה שקשורים לדוד המלך. הושענא רבה, זה אושפיזין של דוד המלך, וחג שבועות. הושענא רבה זה אושפיזין שלו, מה עושים כל עם ישראל? לומדים כל הלילה, ערים. בליל שבועות, הילולה של דוד המלך, מה עושים? לומדים כל הלילה. תודה רבה. אתם רואים כאן שהצדיק משקיע את הכוח שלו באותה נקודה שם הקדוש ברוך הוא מחזיר לו. לכן זה טוב שאדם ידע את זה ויקח את הדברים למוסר השכל לחיים. לחשוב מעבר לחשיבה גשמית, קצת מחוץ לקופסה, קצת ליום המחר. היום יש חוק במדינה שמחייב כל מעביד
יש לך 10, 20, 50, 100, 200 עובדים, אתה חייב להפריש להם פנסיה. אם הוא מקבל 10,000, אין אתו. אתה מדבר עם עובד ברוטו. יש עלויות מעביד. עלויות מעביד מסתכם 40, 45 אחוז. זה הרבה. זה הרבה כסף. במשכורות זה הרבה כסף. יש שם נתח לא קטן שאי אפשר להתפנק, שחייבים להפריש אותו. למה? יום המחר. העובד יגיע לגיל של גמלאות, קצת לנוח, יהיה לו ממה לחיות. כי אתה רואה שהשם הטביע בטבע לחשוב על יום המחר. אז אם אדם חושב על יום המחר כאן, למה שלא יחשוב על יום המחר שם? אדם יודע את הזמן שלו? אדם לא יודע הזמן שלו. אבל נדע, נשכיל, נבין, שכאשר אנחנו קובעים עיתים לתורה כאן, קבענו לנו יום שני קודש להשם בלי נדר, יום חמישי קודש להשם, יום פלוני, יום אלמוני. הימים האלו זה לא סתם ימים, זה ימים שגם יהיה להם משקל למעלה. תדעו לכם שאתם תגיעו אחרי 120 שנה למעלה, כל יום שהייתם קבועים כאן בבית מדרש, יעשו לכם ממנו עניין גדול בעולמות למעלה. יהיה לכם חגיגה גדולה שם. זה יום שני, היית בשיעור כל שבוע, וואו, אתה תחכה כל השבוע ליום שני. איזה אור גדול תזכה באותו יום, באותה שעה שכנגד. כתוב ברבנו הארי בשער הליקוטים פרשת בשלח. אדם ישב ללמוד כאן שעה תורה, עכשיו ישבת בשיעור שעה, שעה וחצי, שעתיים. כנגד השעה הזאת, יפתחו לו תענוגות אליים רוחניים, להבין סודות התורה ב-70 פנים של פרדס ופרדס ופרדס ופרדס, בדברים שהמוח של בן אדם לא יכול להשיג אותם ולהכיל אותם מהעוצמה שלהם, כמו זמן של 70 שנה של כאן. על שעה אחת כאן, בבית מדרש, זה יכול להגיע לרמה של כמו 70 שנה בעולם הזה. זה לא בר תפיסה בכלל. זה לא בכפולות של אלפים ורבבות, זה הרבה מעבר. לכן כל שעה שאדם כאן, זה ההשקעה הכי אמיתית. צריך פרנסה, חשוב הכל, אבל כמו לא עוברים יום בלי אוכל, לא עוברים יום בלי בית השם. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי. וזה עיקר העבודה שלנו. זה השעה שלוקחים איתנו מסר וכוח לחיים. עכשיו תראו איזה סוד. בעל שם טוב, רבנו ישראל בעל שם טוב, זכות להגן עלינו, היה הרבה הרבה מאבק על הירידה של הנשמה שלו לעולם הזה. היה הרבה הרבה מאבק על הירידה של הנשמה שלו לעולם הזה. הסמכמם מאוד מאוד קטרג. למה הוא יודע שהתורה שלו, אם הוא יבוא לעולם ויגלה את התורה שלו, הוא יהפוך את העולם. שלחו איתו, כדי להגן על הנשמה שלו, עוד 60 נשמות של הצילות. וזה סוד 60 גיבורים סביב לה. 60 צדיקי אמת, שהוא זכה להעמיד 60 יהלומים. כל אחד זה תלמידים מובהקים שהוא זכה להרים אותם. תלמידו המובהק ממשיך דרכו, המגיד הקדוש ממזרית שרבי דובבר, שהמשיך אותו, הוא זכה להעמיד מעל 300. כלומר, מעל פי 5. למשל, נועם מילימלך, תלמיד של המגיד ממזרית. למשל, רבי זו שם, אני פולי גם אחיו. למשל, רבי שנור זמה מילדי, בעל התניה, זכות להגן עלינו, גם. זה נקרא נכדים, זה דור הנכדים של הבעל שם טוב. זה תלמידים של התלמיד. למשל, רבי לוי יצחק מורדיצ'וב, סנגורן של ישראל. תראו, זה גדול העולם. הוא העמיד מעל 300 כאלו. תביא 300 ברדיצ'וב, תביא 300 נועם אלימלך, תביא 300 בעל התניה. אי אפשר לתפוס את זה, הוא העמיד מעל 300. בעל התניה כבר אין מספר למה שהוא העמיד. יושר דברי אמת, היה קראו לו רבי משולם פייבוש מזבריזה. והוא נצטווה לידי גדולי החבורה, לכתוב תמצית של סיכום
מהתורה שהוא קיבל מהמגיד. אז הוא כתב את הספר הזה, הוא כתב הרבה דברים נפלאים מאוד. והוא כותב בקונטרס ראשון, בעוד זין. לכאורה דבר שמעורר שאלה. תראו איזה יופי. ועל ידי התורה, יכול לבוא לשפלות ולענבה. כמו שאמרו במשנה, רבי מאיר אומר, במאיר בעל הנס, זכות היגן עלינו. כל העוסק בתורה לשמה, זוכה לי דברים הרבה... מי שזוכה ללמוד תורה, אפילו קצת, אבל לשמה. מה זה לשמה? כאשר סיווני השם אלוהי. לא בשביל כלום. לעשות נחת רוח ליוצרנו. זוכה לי דברים הרבה. זוכה להרבה הרבה מעלות. גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. ולא עוד אלא שכל העולם כדאי הוא לא. נקרא הרי הוא אוהב את המקום, אוהב את הבריאות וכו' וכו'. ואז משיך מלבשתו ענבה ויראה. הוא ביר בספר עבודת ישראל. זה המגיד הקדוש רבי ישראל מקוז'ניץ. הוא היה דור אחרי, עוד דור קדימה. הוא היה בן של רבי שבתאי כורך ספרים. הוא גם היה אגדה בפני עצמה. ההורים שלו היו מבוגרים מאוד ולא נפקדו. לא היה להם ילדים. כבר עולה בני 90 שנה ולא היה להם ילדים. ובשביל שהוא מסר נפשו בקדושה גדולה, היה לו עניין גדול, ביום אחד היה רעש גדול בשמיים, ונפקד בילדים. ונולד הבן הזה, כמו נס ששרה אמנו ככה, וקראו לו ישראל על שם בעל שם טוב, כי הבעל שם טוב בירך אותם. אז הוא כותב בעבודת ישראל, מלבשתו ענבה ויראה, כי על ידי התורה, תשימו לב טוב עכשיו, מכיר רוממות הבורא יתברך, וממילא בא לו לבוש הענבה, כי איך לא יקנע לפני מלך גדול ונורא שאין כמו, כי מי שלידע רוממות הבורא יתברך, אינו יודע איך להיקנע לפניו, כמו משה רבנו עליו השלום, שהיה מכיר ביותר רוממות הבורא יתברך, מה שלא השיגו אדם מעולם. על כן, כתב האיש משה ענב מאוד. אז מה זה מלבשתו ענבה? לפי הקשר של האדם לתורה, כך הוא זוכה לכתר הגדול והנפלא והעצום של מידת הענבה. אז רגע, זוכרים שעל ידי ענבה זוכים לתורה. ומה שכתוב מלבשתו ענבה, אומר בספר אור תורה באות יזיין, גימטריה טוב, מלבשתו ענבה ויראה, כמו שכתבנו למעלה, שהתורה נקראת מלבושו יתברך, שמכל מידותיו יתברך, שבזה הוא מתגלה לנבריו. לכן כשאדם לומד תורה לשמה, התורה הקדושה עונה לו תשובות לחיים. אדם בא לשיעור של הרב, ומנקרים לו בלב כמה שאלות. שמע, יש לו בעבודה עכשיו התלבטות כזאת, וגם עם אשתו יש משהו. אתה יודע, הוא בדיוק לפני פנסיה, הוא מתלבט ככה או ככה. וכל מיני התלבטויות, וכאילו בתוך השיעור, כאילו הרב קרא אותו, ובתוך השיעור נתן לו תשובות. ואדם פתאום יורד לו הסימונים. הוא לבד מבין את זה, מבין את זה, מבין את זה. והוא נבהל, מה זה? הוא אומר, כן, מי שזוכה לתורה לשמה, התורה עצמה מאירה לו פנים. התורה עצמה מסבירה לו פנים. מאירה לו את הדרך. שעל ידי זה, הקדוש ברוך הוא, ברעם החיות המשגיח עליהם, והוא התורה שבזה נברא העולם כולו, וכולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. כשעוסק האדם בא, לומד תורה בענבה ובפשטות בדרך ארץ, בלי שום פניות, בלי שום עניין, רק כדי לעשות נחת רוח ליוצרנו, הוא מתלבש ממש במלבושיו יתברך, ויוצא במלבוש מלכותו יתברך, וכמו שהוא יתברך מקור הענבה, שבמקום גדולתו של הקדוש ברוך הוא שם את המוצן ותנותו, והוא צמצום יכולתו יתברך שיהיה נמצא לנבראים, לכן האדם העוסק בתורה מתלבש במידת הענבה, שעל ידי זה משיג שפלות ערכו נגד גדולתו יתברך. עכשיו ככל כל מה שהוא יותר עוסק בתורה מתגדל בה, יכול לדבק בקדוש ברוך הוא ידע תורה מעשים טובים, שהרי בעל גאווה מאוס לפני הקדוש ברוך הוא, אבל שהוא מתוך הענבה, הענבה יוצרת חיבור של ממש. החיבור של ממש זה נקרא פועל ישועות
בקרב הארץ. כל פעולה שלו זה לא הוא, זה השכינה ממש. וכאן אני רוצה שניתן את הדעת. כמו שאמרו חכמנו מלובשתו ענווה. ולכאורה, מקשה הרב יושב דברי אמת, הרי במשנה, בפרק ו' נקרא שבת מסכת אבות פרק שישי, שנו חכמים לשון המשנה ברוך שבחר בים במשנתם, ואז מביא לנו ממחת קנייני תורה, אחד מקנייני תורה בענווה. אז רגע, ענווה בסיס לתורה, או על ידי תורה בעל הענווה? מי מביא למי? ענווה מביאה לתורה, או תורה מביאה לענווה? האמת שהענווה, אם היא ענווה אמיתית, זה הכלי הכי יפה שיכול להיות לאדם בחיים. בסיבה אחת, אדם ענוותן, הוא לעולם ועד לא יתרעם על מה שעובר עליו. לא משנה, לכל אדם נגזר לעבור, תשמעו סוד, זה גמרא מסכת שבת, לכל אדם נגזר לעבור ימים מתוקים וימים פחות. יש ימים קלים, ימים פחות. נגיד לכם גמרא. אם תבינו את זה, אני בטוח שאתם תהיו שמחים כל החיים. לפני המון שנים למדתי את זה עם אבא עליו השלום, ומאז זה מלווה אותי כל יום. הגמרא אומרת, גלגל הוא שחוזר בעולם. מה זה גלגל? מה התכונה של הגלגל? עגול, נכון? בוא נצא בדמיון עכשיו לאוטו. בוא ניקח איזה טיפקס, או זה משהו, צבע לבן. נעשה איזה איקס על, על נקודה בגלגל שלנו, של האוטו. עכשיו, תסתכל, אנחנו מתחילים לנסוע, כמה פעמים ה-X היה למעלה, כמה למטה? אי אפשר לספור. אתה יכול לספור את זה? אי אפשר, נכון? שבריר שנייה ככה, שבריר שנייה ככה. ככה השם גזר על האדם. חלק מתנועת הגלגל של החיים זה למעלה למטה. אבל שימו לב שתי דברים. תסתכלו אליי. אני מתחיל גלגל, תראו. עשיתי. יצאתי מכאן, נכון? ממשיך גלגל. ממשיך. אני ממשיך. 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 שימו לב, גם החלק התחתון שירדתי הוא יותר גבוה מהעליון של מקודם. הבנתם? כמו במוניטור. ראיתם מוניטור? טק, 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 טק. הוא מטפס לך פתאום 20 פסים, 10, 7, 3, 1, 20. בום. גם שהוא יורד, עליתי 10, ירדתי 3. איפה אני עכשיו? ב-7. 7 זה עדיין 7 קומות מעל 0, נכון? מ-7 עליתי ל-20. אז כמה עליתי? 13. ירדתי 5. אבל עוד פעם, טיפסתי. גם אחרי הירידה אתה יותר גבוה מנקודת מוצא של מקודם. היצר אמר לאדם, אתה בנפילה, אתה כלומניק, אתה לא שווה, לפחות תהנה מהחיים. הוא צודק? הוא לא צודק. כי אם אני מסתכל על הגרף, גם אחרי הירידה אתה יותר גבוה מנקודת מוצא. ב' וכאן צריך אוזן קשבת, ותזיזו את כל מה שעבר עליכם היום, ותהיו כאן עכשיו. ותראו איזה יופי. תנועת הגלגל היא סיבובית. נגזר על אדם ימים ושעות שיהיו לו שפע עצום. עושר גדול. גם תכתוב מיליון או מיליארד, מה שתכתוב ייפול חייך כיסוי. ויש שעות שאדם מחפש מכילה 20 שקל ואין לו. בכל אדם יש לו גם ימים כאלו, גם ימים כאלו בחיים. יש אפשרות להאריך את ימי העושר. את השניות שאתה בגלגל למעלה, אפשר לגרום שזה ימשיך הרבה זמן. הבנתם? אנחנו לא משנים את התמונה, אבל אפשר לפעמים לגרום, הגענו נקודה מסוימת למעלה, ולהמשיך אותה. אדם שהוא זכה להיות ענוותן באמת, הענווה שלו גורמת לזה. בלי שיתאמץ. מה שעשתה חוכמה, כתר לראשה, עשתה הענווה, עקב לסולייתה. שמעתם? כל מה שהחוכמה הגיעה בכתר שלה. כתר, כתר, יא חביבי, חוכמה, כתר לראשה. הענווה עשתה את זה עקב לסולייתה. זה מתחת העקב של משען בטון. לכן שאדם נכשל בגאווה, הוא לא רק מפסיד, הוא מאבד הרבה מהמקום שלו.
בלי, לכן האדם באמת לא צריך להילחם על המקום שלו. וזה טעות של העולם שחושבים, אם אני לא אבעל מרפקים, לא ילחם על המקום שלי. לא נכון. אדוני ילחם לכם, אתם תחרישון. אם אתם תחרישון, אדוני ילחם לכם. אם אתם לא תחרישון, השם לא ילחם לכם. והם אדם נדחק החוצה. הנה, זרקו אותו. אי אפשר לצמצם אותך. השם מוציא אותך מקופסה מצומצמת למקום לא מצומצם. למקום עם גבול, והוציא אותך ממקום עם גבול למקום בלי גבול. ברגע, תכתבו לכם, ברגע שהשם גזר על יהודי שיגדל, אי אפשר לעצור את הגדילה שלו. איפה ראינו את זה? מקום ראשון, פרעה. מה הם אמרו? פן הרבה, והיה כי תקרנה מלחמה. ונוסף גם על שונאינו, ועלה מן הארץ. נלחם בנו, ועלה מן הארץ. יצא בת קול ואמרה, הם, פרעה והיועצים הרשעים שלו, אומרים, פן ירבה עם ישראל. אני השכינה אומרת, כן ירבה. אישה יולדת אחד, במצרים כל יהודיה יולדת שישה בקרס אחד. שש, וכל אחד כמו בן יחיד. לאן הרברים, שלמים, גיבורים, חזקים, חסונים. מה לא ניסו המצרים לעשות? היו מחפשים אותם בבית. הולכים עושים חיפוש בבתים. מוצאים תינוק בלי הרבה דיבור. במקום סוחטים את הילד ככה כמו סוחטים לימון, מוצאים את כל הדם ממנו, זורקים אותו ככה כמו חתיכת אור ליאור. מה עשה השם, אתם יודעים מה? כל תינוק יהודי שנולד, בלע אותו האדמה. והיו מלאכי השרת מחכים להם מתחת האדמה עם האימהות שלהם. מגדלים אותם עד גיל 13-14 שנים, יוצא לך ענק, 3 מטר, אתה לא יכול עליו. מלאכי השרת היו מאכילים אותם. אמרו המצרים, בלע אותם האדמה, היו מביאים מחרשות לחרוש את האדמה. הקדוש ברוך הוא שובר להם את הסכינים של המחרשה ומעמיק אותם יותר למטה. זה היה הנהגה ניסית. כי כאשר אדם משתמש ונוהג בכל אורחותיו בענוות אמת, הקדוש ברוך הוא שומר עליו. אז בוא נלמד עוד פעם. אז מצד אחד מצאנו ענווה בסיס לתורה. מצד אחד התורה שהתנא אומר, צד שני, שעל ידי תורה יבוא לענווה. אז מי קודם למי? אז רגע, אז מי מביא למי? ענווה מביאה לתורה, או תורה מביאה לענווה? אומר הרב הקדוש, באמת? יש ענווה בראש ויש ענווה בסוף. יש שתי שלבים ושתי מצבים בענווה. במשנה מוכח שרק על ידי ענווה יכול לבוא לידי קניית התורה. ומשמע שקודם צריך להיות ענו, ורק לאחר מכן לבוא לידי תורה. למשל משה רבנו היה תכלית הענווה, אז גם זכה לתת תורה לעם ישראל. גם הוא זוכה שהשם גילה את התורה על ידו. אתה רואה גם לאורך כל הדורות, כל צדיק שהיה מוכתר בענווה ביותר, תור כמה התורה שלו העיר על הארץ, והעיר על הדרים עליה. כמה הוא חיבק רבבות וריבי רבבות. למשל, סמל הענווה שהיה לאורך הדורות, רבי מאיר בעל הנס. המהות שלו היה הענווה. הגמרא מספרת סיפורים מרטיטים על הענווה שלו. הייתה אישה אחת, למשל, שהייתה רגילה, הוא כל שבת היה דורש 3 שעות. שעה בהלכה, שעה בהגדה, ושעה בכל מיני משלים. הוא היה מאוד חכם. לא היה בכל הדור מישהו חכם כמו רבי מאיר. אמרו בגמרא, לא ירדו חבריו לסוף דעתו. תשמעו, הוא נכנס לבית מדרש, תגידו לי רבותיי, זה טהור או תמה? למה שיהיה תמה? מביא להם 49 ראיות, 49 ראיות שזה תמה. עכשיו אני שואל אתכם אחרי 49 ראיות שזה תמה, מה זה? תמה. מביא להם 49 ראיות שזה טהור. אז מה זה? טהור. 49 הפוך. 49 הפוך. לא היה סוף למוח שלו, לא היה סוף לדעת שלו. לא היה סוף לדעת של רבי מאיר. אמר הקדוש ברוך הוא, רק אני בעולם יכול לרדת לסוף דעתו של רבי מאיר. והיה מרתק את הציבור. והיה ציבור מאופנת, שעות, שעות, שעות אחריו.
והיו מתחזקים מאוד. והייתה אישה אחת שהייתה מאוד מתחזקת. ולא תפסיד אף פעם את השיעור של הרב בשבת. אבל התרע מזלה שבעלה היה כעסן. היה עצבני. תראו, הגמרא אומרת משהו מבהיל. הגמרא אומרת, כל הכועס בידוע, כאילו אקסיומה, שעוונותיו מרובין על זכויותיו. שיש לו יותר עוונות ויותר חובות מזכויות. זה צער גדול, זה חבל. גם לפעמים בכעס, אדם מאבד את העושר. לפעמים נגזר עליו עשירות גדולה, ושהוא נופל לכעס, הוא דוחה בשתי ידיים את העושר הזה. זה כל אדם צריך לדעת, לזכור הכללים האלו. רבי מאיר היה נבטן ברמה שאין סוף. אז החולה נפש הזה בעלה, ראה שהיא ככה יחרה הביתה, זרק אותה החוצה, אמר לה שהוא נשבע שלא תיכנס, עד שהיא לא תירק בפנים של הרב. אתה מוכן לירוק בפנים של רבי מאיר? בפנים של בעל חי אתה אדם נורמלי לא ירק. אתה מוכן, אפילו פנים של כלב אתה לא תירק. יש דרך ארץ. עוד לכזה חכם קדוש לירק לו בפנים. עכשיו מי יודע את זה? אף אחד לא יודע בעולם. הוא ברוח קודש שלא ראה את זה. עשה את עצמו חולה. הגיע לשכונה שלהם. היא יצאה החוצה, מסכנה, זרק אותה מחוץ לבית. עכשיו לילה, איפה הוא תהיה? חכה בספסל. יש שם כמה חברות שלה, פטפטות, שיחת נשים. אבל יאללה, שיעור של הרב לא מפסידה. פתאום רואים את רבי מאיר בעל הנס מגיע אצלם. אמר, רבותיי, מכילה, לא עליכם. יש לו מחלה קשה בעין. הרופא אמר לו, חייב רוק תפל. רוק אחרי שינה זה יקרא רוק תפל. יש בו הרבה רפואות, כמה שלא נעים. אפילו יש לדם פצע פתוח. ישים טיפה רוק תפל עליו, מיד אחרי שינה, אחרי נטילת ידיים, לפני. טיפה רוק תפל יסגור אותו. ורוק תפל יש הרבה סגולות. והוא צריך קצת אישה, מישהי עם רוק תפל של אישה, שתירק לו לתוך העין. תראו זה הענבה, והוא לא צריך כלום. אמרו לחברות שלה, זאתי, זאתי, יאללה, יאללה, יש לך הזדמנות, הזדמנות. ירקה לו 7 פעמים לתוך העין. אחרי שהוא עבר את הביזיון הזה, הוא אומר לך, תגידי לבעלך, ירקתי לרב 7 פעמים בתוך העין. הוא סובל צער השכינה. אתה לא תסבול, יכעס אני אחד. תראו, זה אי אפשר לתאר מה זה. והוא בעל הממרה הזאת. ודווקא בשביל הענווה יתרה שהייתה בו, אף אחד בעולם לא יכל להתחרות עם השלמות של התורה שלו. אתה רואה גם איך הוא קיבל מרבי עקיבא, רבי עקיבא רבו. מתוך 24,000 תלמידים של רבי עקיבא שנפטרו, נשארו 5. רבי מאיר בעל הנס הראשון, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה בר אלעאי. תראו, רק אלו איזה גדולים. איזה קדושה עליונה, אי אפשר לתאר את זה בכלל. כל אחד מהם כמה וכמה תיקונים נוראים יש אצלו. רבי מאיר היחיד בעולם, מבריאת העולם, שקבור בעמידה, אתם יודעים? אין אדם קבור בעמידה. שריבה. רבי מאיר קבור בעמידה. הוא עד הרגע עומד, מתפלל על כלל ישראל. תראו, הציון שלו גבוה. למה הציון שלו גבוה? כי הוא קבור בעמידה, מתפלל על עם ישראל. כל מי שנהג בענווה, אתה רואה כמה התורה שלו המשיכה לדורות. עד היום, כמעט אין לך אדם שלא יעשה רבי מאיר. אתה יודע מה? ידליק נר לרבי מאיר בעל הנס, יעשה צדקה לכבוד רבי מאיר בעל הנס, צריך איזה ישוע להגיד אלא דמיר ענני. למה? כי איפה שתמצאו הענווה האמיתית, אחריה יימשך התורה לבד. אפילו בעל עסק, כאיש עסקים, שיש בו ענווה, הקדוש ברוך הוא ימשיך מציאותכן על התוצרת שלו. יש לך מפעל, אתה מייצר משהו? מי שמייצר מתוך הענווה, יש לענבים ייתן חן. יש לסחורה שלו מציאותכן. אתה קבלן בניין, אתה בונה בתים, יש 100 קבלנים, 1,000 קבלנים. קבלן שוען ותן, יש לו מציאותכן. שהוא גאה, הגאווה מסלקת את החן. אתה יצרן של בגד, של תוצרת, כל מה שאתה עושה. מה שיעבור דרך הצינור של הענווה, תזכרו שהוא יחקק לעד. עד היום כמה אלפי שנים עבר מרבי מאיר,
מי לא פקד הציון שלו? מי לא פקד את רבי שמעון בר יוחאי? בדור האחרון מי לא פקד הציון שלו? בסל יתר את ראשנו. כל צדיק שהיה מוכתר בענבה, התורה שהתורה שלו המשיכה, והיא תמשיך לדורות, והעם הסתופף בצילו גם אלפי שנים אחרי. למה? כן, מה שקובע את השראת השכינה יותר מענבה. וזה מה שאומר לנו הרב. יש ענבה שהיא מקדימה לתורה, ויש ענבה שאתה מזכה לה על ידי התורה. יש כאן שתי מדרגות של ענבה, ושתי סוגים של ענבה, שימו לב. ענבה ראשונה, שהיא הבסיס לתורה, שבלעדיה אי אפשר להיכנס לתורה. רצה לומר, הרחקת הגבהות, הרחקת הגאווה, בענפיהם המתיילדים כמו כעס וכדומה. כמו יש בחינת הענבה שהיא קודמת לתורה. והענבה הזאת היא, הוא ענבה משאר בני האדם, שלא התגאה עליהם. כי הוא מבין שלכל אדם יש מעלות. אבל אני אגיד לכם יותר מזה, משהו מעניין. הרבה פעמים אנחנו מוצאים, הורים שעוברים קושי, לא עלינו, לא עליכם, הם אחד הילדים. באמת, בוא נתפלל שהקדוש ברוך הוא יפרוק לכל ההורים את כל הקושי. שייתן לי לכולם רק טוב, ובלי סוף טוב, וסובע ושמחה ונחת. והרבה פעמים שורש הקושי, זה בהנהגה של ההורים בעצמם. היו צעירים, לא ידעו, מאוד רצו, מאוד השתדלו, התאמצו, אבל עשו טעויות. יש מצב, בוא לא נברח מהמציאות, לא נחסה את הפנים. אבל עוד לא ראינו הורה אחד, שגם הורה שעשה את הטעויות הכי חמורות, שהוא בחר לעשות טעויות, שהוא רצה לעשות טעויות. כל הורה, גם אם הוא עשה טעות ולמפרע, הוא מבין שזה טעות, בזמן מעשה, מה הוא התכוון? לעשות את הכי טוב למען הילד. נכון? בוודאי, נכון. אבא או אמא שעשו טעות, הם התחרטו על זה אולי כל החיים. אבל בזמן המעשה באמת, מה הם רצו? טובת הילד. אלא שהשכל שלהם היה מצומצם, והיה מקובע באיזושהי קוביה לא נכונה, והוא ראה את הדברים באספקלריה לא נכונה. הבנתם? אבל באמת, אף אחד לא רוצה לעשות טעות. כי באמת אדם לא רוצה לטעות. אותו דבר, אדם לא רוצה לחטוא. אדם רוצה לעשות רק טוב. שאדם זוכה להרחיק מעליו את המידות הרעות, כמו למשל כעס, גאווה. ולמה? כי הוא מתחיל לראות נקודה טובה שבכל אדם. למשל, דוגמה. אמרו, אומן שונא בני אומנותו. זה טבע. הנגר אוטומט יראה ביקורת בכל עבודת נגרות של נגר אחרת. העין של אוטומט יראה ביקורת כי הוא נגר, הוא כל נגר ברמת המקצועיות שלו. זה, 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 זה המקצוע שלו, זה העין שלו. החיית, הוא הסתכל על הטיפורים של פלונים לא יפים. לחוש, לאדם כמוני זה יראה מאוד יפה, מאוד טוב, וכן, לא, זה לא מקצועי מספיק. זה רק 3 שורות, צילון זה 4 שורות. זה רק ככה, זה לא ככה, זה כן ככה. הקבלן מה יראה? ככה, זה תבור של עולם. כשאדם מנוותן, הוא ידע להכיל כל אחד. תשמע, יש לו עבודה מאוד יפה. עבודה נהדרת, הוא מצוין. למרות שהוא מתחרה שלו, יורה הרבה נקודות טובות. אז יוצא שהענבה הזאת מביאה אותו למה? למידת עין טובה. אומר רבי הרב יורם, זכותה הגן עלינו, שהקדוש ברוך הוא בשמיים רואה יהודי שמסתכל בעין טובה על הזולת. הקדוש ברוך אומר, מה בירכת אותו? שיהיה לו 10? יהיה לו 10, אבל לך יהיה 100. הברכה תתקיים. יהיה לו 10, יהיה לו 10, אבל יהיה לך פי 10 ממנו. בירכת אותו ל-100, יהיה לך 1,000. כי עין טובה מחזירה. ראינו את זה אצל משה רבנו, שהיה תכלית הענבה, השם אומר לו, משה פונה לקדוש ברוך הוא, יפקוד אדוני אל האורחות, איש על העדה, אשר יצא לפניהם, אשר יבוא לפניהם, אשר יוציאם, אשר יביאם. לא תהיה עדת אדוני קצון, אשר אין להם רואה. משה מוצא את עצמו בגיל 120, ודע עוד כמה ימים, הוא צריך לעזוב את העולם. אומר, ריבונו של עולם, בבקשה, תחשוב מי מתאים להמשיך את הדרך. עוד מעט 120 יש לי,
מי ישלים? אמר משה ברמז, אולי אחד הבנים שלו, גרשו, אליעזר, אולי זה, אולי זה. שואל, אולי אחיין שלו, שישאר במשפחה. אמר לו, קדוש ברוך הוא, תגיד לי, מי שימש אותך? איפה הבנים שלך היו? הם היו בבית מדרש? הם עשו משהו למען הציבור, או היו עסוקים בעצמם? לא מצאנו אותם, נכון? תשאיר אותם. איפה יהושע הזה, הנער הזה, שהיה כל הזמן לידך, שימש אותך בנאמנות? הוא לא ציפה לזה. הוא לא ציפה לזה, רבותיי, הוא לא ציפה, זה נוקאוט. הוא לא ציפה לזה. אבל משה הקזן ותנמה, שהוא אומר, אמן קדוש, אותו רגע זרק את השכל. אמר לו, הקדוש ברוך הוא למשה, ושמחת ידך עליו. קח יד אחד שלו, מה זה ידך? יד כה, יד שמאל. מאיפה לומדים? בתפילין מצאנו. בתפילין מצאנו, ויעלה אותה על ידך. נכון? אמרו יד, כשאתם לא את ידך, תפות בעיניך ידך יד כה. ימין, יד חזקה. יד כה, זה יד חלשה, זה שמאל. השם אמרו, קח יד, אפילו יד שמאל, שים יד על הראש שלו. ויקח משה שתי ידיו. סתם שתיים, גם ימין, גם שמאל. אמרת הגמרא, נהג בו מידת עין טובה. עד היום זכרו תורת משה עבדי. תורת משה. גם בעולם שמדברים על תורה, בין הגויים אפילו, הם תורת משה. נשאלתי כמה פעמים מגויים מהעולם, כל מיני שאלות, וחלק מהנוסח של השאלה שלהם, הרי בתורת משה כתוב כך וכך. אז הסברתי לה מה כתוב. בהתאם לשאלה, מסתדר להם הרבה דברים, הם התפעלו מאוד. היה לי כמה מקרים כאלו עם גויים מהעולם, בארצות הברית, בכל מיני. עכשיו היה לי איזה מישהו מאיטליה ששלח, כל מיני, לא יודע, מקומות מוזרים. אבל עונה, משתדל לענות לכל אחד. וזה מעניין. כי שיש ענווה, התורה נהיית מושרשת. אז מה השלב, השלב המקדים לתורה? שלב א' של הענווה שמה היא? הרחקת המידות הרעות. אז מישהו כותב, תכתבו עכשיו, ענווה שלב א', סלש, שלב מקדים לתורה, עוד מקב, הרחקת המידות הרעות. כמו כעס, גאווה וכו'. ואז, אחרי שאדם זוכה לתביעת השפלות בלב, מחמת יראת השם, ואז הוא זוכה לענווה האמיתית, שזה כבר בסיס לזכות, שכל התורה תהיה נובעת בקרבו. ואז הופך להיות מעיין המתגבר. נהר שאינו פוסק. הוא הופך להיות כלי קודש, של הקדושה, של ברכה, של שפע. ראיתם איזה מתנה? ואתה מוציא יותר מזה. יש הרבה אנשים שעסקו עם הציבור. יום אחד דרך כל הארץ הלכו לעולמם. יש אנשים שבוע אחר שנפטרו, נשכחו מהעולם, אף אחד ידע בך שמתו. עבד עליהם הכלח. יש אנשים עשרות ומאות ואלפי שנים, והם חדורים בלב בלי סוף. אין מצב אף פעם ביממה שתגיע לציון של רבי שמעון בר יוחאי, והוא ריק. אין חיה כזאת. אין דבר כזה. מתי יש דבר? אם לא נמצא כאן, נמצא שם. אם לא כאן, כאן. אם לא כאן, כל הזמן. למה? למה? כי מי שהוא ענוותן, בסוף כל העולם מחזר אחריו. מחזיק כל המפתחות. אותו דבר יש, הרמב״ם. סיפר לי, ידיד נפשי, רבי בנימין לסרי. הוא זכינו שהרבה שנים הגיע אלינו לבית מדרש, אמיר לארץ, שמגדל מעלתו. הוא היה 20 שנה חברותא של הרב עובדיה. כל ערב. הוא דיין. יושב בפועל בבית הדין, מחמש בערב עד איזה שעות מאוחרות, שם הרב עובדיה כל יום. על הכתבים של הרב עובדיה. אז הוא סיפר לי שפעם אחת היה צריך לנסוע לטבריה.
אז הוא ביקש רשות מהרב שחרור, כי יש לו איזה משהו משפחה, אז הוא לא יהיה עם הרב בערב. ואחרת הרב שאל אותו, הלכת לרמב״ם? אמרו לו, לא, למה אני אלך לרמב״ם? כבר הגעת לצברי, לא תלך לרמב״ם? אמרו לו, מה נשתנה הרמב״ם מרבי עקיבא ורבי חייא וכל גדול העולם? אמרו לו, הרמב״ם מחזיק כל המפתחות ביד שלו. רמב״ם היה ענוותן. באיש משה ענו מאוד, מישהו ענוותן, יש לו כל המפתחות ביד שלו. תראו איזה כוח. אז באמת יש ענווה ראשונה, רצה לומר שזה בסיס לתורה, הרחקת הגבות, והענפים מתיילדים כמו כעס וכדומה. שזה הענווה משאר בן אדם שלא יתגאה אליהם, של אבוי די כעס, כאשר לא עושים את רצונו. אבל יש, הענווה בסוף רצה לומר טביעת השפלות בלב, מחמת יראת השם יתברך באמת. שאדם יען וטען, מחמת שיחשוב בגדולת הבורא ושפלות עצמו, מתוך כך יבוא עליו יראה והענווה הגדולה. ובאמת, יש יראה בראש ויראה בסוף גם כן. גם יראת שמיים יש ככה. שיש יראה בתחילה שיראה לירה מהקדוש ברוך הוא שלה, נשאו. יש יראה מתוך רוממות גדולת הקדוש ברוך הוא, שבזה כבר יש מדרגות נעלות מאוד. ואי אפשר להאריך עם כל זה כי המבין, יבין הכל. אבל עיקר לימוד התורה לשמה צריך להיות לדבק בהשם ולהיות שפל. לדעת לתת מקום לכל אחד. לכבד כל אחד מהמקום שלו. עכשיו תראו איזה דבר יפה יש כאן. תראו איזה דבר נפלא יש לנו כאן היום. הנביא אומר, ועמך כולם צדיקים. מי זה עמך? עמך זה עמך. עמך בית ישראל, אנשים הפשוטים, כמה שהם נראים פשוטים ונמוכים, אלו אנשים שבפועל, בפועל, בסוף, הכל עומד עליהם. לכו לבית כנסת, תודה רבה. בלי הרבה שלטים, בלי הרבה רעש. כל יהודים מתקבל, ברוך הבא, פשוטים, הלב בתים, עמך בית ישראל, אברכים, צדיקים. זורם! מה שתתפלל שם מתקבל. אחד השיעורים שלי בארץ, אחד הקהילות שלנו, יש שם משהו מאוד מעניין. מאוד מאוד מעניין. בכנסת של יהודים מרוקאים מאוד מאוד פשוטים, אבל יש שם תופעה שכל מה שמתפללים שם מתקיים. כל מה שמבקשים שם רואים ישועות. יום אחד, לפני קרוב ל-10 שנים, אחר קראתי בזה, אמרתי באמת למה, מה השתנה המקום, השרת שכינה, בכל מקום יש השרת שכינה, יש כאן נחל, ספרי תורה ויהודים קדושים. יש להם כמה הנהגות מעניינות, למשל, מכבדים כל אדם, או למשל, לא, אין שום שיחה בטלה בבית כנסת, אין אכילה בבית כנסת. הנהגות פשוטות, אבל הנהגות של קדושה. ויש שם ענווה מאוד מאוד גדולה. הענווה היא כתר שם, זה באמת מאפיין. וזה ממש מפליא לראות את קצב ההתקדמות שהשם עשה במקומות האלו. במיעוט גובה הלב, יגדל בחוכמה ודעת. האנשים הפשוטים, ועמך, עמך, כולם צדיקים. אתה יודע למה? ורבא הקדוש רבי יורם מיכל לזכות להגן עלינו, כי הם נמוכים. נמוך זה לא בגוף, זה בלב שלו. גאווה היא בלב, היא לא בפה. גאוות הלב. דוד המלך אומר, אדוני, לא גבה ליבי, ולא רמו העיניי, ולא הלכתי בגדולות ונפלאות ממני. הוא קיבל שררה לציבור, הוא לא התגאה. רבותיי, מי שיבין, מאיפה דוד יצא? תסמרנה שיער ראשו. שמעו דבר שמסתם אתם יודעים הכל, אבל אני רק אחזור איתכם עליו. זה אותו דוד המלך ש28 שנה, בוטה 28 שנים זה המון זמן. כמו אני אגיד לכם היום, תשנ"ו, היום תשפ"ד,
מ-96 ל-2024, כמה זמן? 28 שנה, זה המון זמן, שכאן אנשים לא נולדו עדיין. אנשים שהיו מזקנים לפני 28 שנה, היו צעירים. בוא נה, זה 30 שנה אחורה, זה הרבה, זה פרק בחיים. 28 שנה, אומר דוד המלך, פסוק שמי שיבין אותו, יכול להשתגע. מוזר הייתי לאחי, נוכרי לבני אמי. אחי, שבי שבה, לאט לאט. המבנה לאט. מוזר הייתי לאחי, אתם יודעים מה זה מוזר? מומזר, חשיבו אותו ממזר האחים שלו. אמא שלו שילדה אותו, זרקה אותו כמו כלב. אבא שלו שהיה קדוש, זרק אותו. זרקו אותו, אפילו לא צא איזה אומן אצל פנימיה, לפחות שיחיה. זרקו אותו למדבר, אמרו לו, תהיה רועה צון, אולי יבוא זה אריה, זה דוב, ישים לך איזה ביס. אבל לא, אנחנו הרגנו אותך. 28 שנה, גדל כמו ברברי, מסכן בשטח. בין חיות. אתה חושב לה התנגשויות של חיות איתו? היה ואף פעם לא הצליחו. יש יותר התנקרות מזה? שהוא כבר היה מגיע לעיר, היו מבזים אותו, משפילים אותו, יורקים עליו בפנים. והוא בוכה ואומר, כי אבי ואמי עזבוני, אבל ואדוני אביה, רחמים יאספני. מתוך המצוקה הזאת, השם קירב אותו. יקיר, בוא מותק לכאן. השם קירב אותו. אתם מקשיבים, אה? אתם יודעים מה זה לגדול בשפל כזה? יכולים להבין מה זה? אדם יש לי איזה משהו קטן, איזה כלום, יכול להשתגע. אנשים קיבלו חלישות הדעת מדברים פשוטים, לא נשארו, לא החזיקו. ראית ה-CVA, רואה מוחי כזה, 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 התקף, טטטה, נגמר, עליו השלום, אמר לכם הכל ברותיו, בר מינן. דוד 28 שנה רצוף. כל הרע שרק אפשר לעשות לבן אדם בעולם, עשו לו, מחילה, וזה כסף קטן עד מה שהוא עבר. יום אחד, הקדוש ברוך הוא נגלה על שמואל הרמתי. הנה, מחר הילולה שלו. מחר הילולה של שמואל הנביא. מחר בערב, תראו השגחה פרטית, לא תכננתי, נגיע לזה. הנה, הצדיק בא ככה. מחר בערב שמואל הנביא. כף חט באייר, יום ירושלים, הילולת שמואל הנביא. לא נדר, מחר בערב. שמואל הנביא אומר הפסוק, משה ואהרון בכהניו, כך משה ואהרון ביחד, שמואל בקורא שמו. שמואל שקול כמו משה ואהרון יחד. משה לוי, אהרון כהן. נשים את שתיהם במשקל, שמואל היה לוי. מכריע, שווה. כמו משה לבד ואהרון לבד, שמואל לוקח. תראו איזה כוח. והשם נגלה על שמואל. אמר לו, הנה ראיתי בן לישי לי מלך. אני מחפש מישהו שימלוך על העם. אם שאול לא הצליח המשימה. איך בקשה לישי בית הלחמי? רבותיי, ישי לא היה אדם פשוט. היה אדם קדוש בעל מדרגה נדירה. הגמרא אומרת, ישי נכנס באוכלוסה ויוצא באוכלוסה. אתם יודעים מה זה אוכלוסה? ישי כל יום מוסר שיעור תורה, והוא לא מתחיל ברשות מוריי ורבותיי, עד שיש מינימום אותו רגע אצלו בשיעור, 600 אלף מאזינים, 600 אלף צופים, 600 אלף נוכחים. לא היה רדיו אז, לא היה רשתות, בפועל. אתה יודע, אדם שידבר כל יום לפני 600 אלף איש, תראו, זה האדם בציבור היה לו. אבל לו כוח גדול. תראה לך, אדם שמדבר היום, כל יום בפני מיליון איש. יש מיליון איש ברשת, כל יום שומעים אותו בהתמכרות. זה כוח עצום. מיליון איש יומי? יומי? מי שמע המספרים האלה? השתבח שמו, איזה יופי. איזה זיכוי הרבים זה. שמואל בלי הרבה שאלות, קח את הפקלח שלו, ציוד שלו, נסע עד בית לחם. הגיע לבית שישי, שלח לו שליח, אני בא בשליחות הקדוש ברוך הוא.
ישי לקח כבש מובחר, אמר אני עושה זבח, לכבוד הנביא בא אליי הביתה, אני שוחט כבש. עושה סעודה לכבוד הקדוש ברוך הוא. נביא השם בא, יבוא לך מחר רבי מלובביץ' בעצמו לתוך הבית. אני נותן לו כל הבית מתנה, מול הרבי זה שלך. אם יסכים, אני מנשק לו הנעליים שלו, כמו תפילין שלי, מה זה? נביא השם. תכין לי את כל הילדים שלך. הכינו כולם שבע. דוד, בחוץ הקופסה, דוד, לא, ממזר עשו להראות אותו בכלל, מתביישים בו. 28 שנים מתביישים בו. 28 שנה רוצחים אותו כל יום, ומבינים שהם קיימים מצווה גדולה. נעשים את המצוות שעושים לשם שמיים, במרכאות. מוחקים בן אדם לשם שמיים. עושים איזה בהתלהבות, וואו, זה נקרא מחלוקת שלי לשם שמיים, שהם עושים איזה סייף לשם שמיים, איזה על הוואקבר, תפסים שם, סיר להזזל, ומבינים שזה עבודת השם. אם ככה שוחטים אותו כל יום. קל לשמוע את זה, לא קל לעמוד בצד הזה. זה צד מרהיל, אף אחד לא יחווה אותו בחיים. נורא נוראות. הוא כמעט בא למשוך את הראשון, פתאום השם אומר לו, לטבט על מערהו גובה כמותו כי מהסתיו. הגמרא דייקה, מיכלא דמעיקרא, מיך זה הבכה זה. אבל היה כעסן, איבד את זה. שני, שלישי, שביעי, אין. ישי בוענה. אני אמרתי לך להכין כל הילדים. אתה שוחק עליי? לא, זה הילדים שלי. מה זה זה הילדים? השם אמר לי כאן. השם לא טועה. את מי אכבאת? תחיל לגמגם. לא, מה נגיד לך כבוד הרב? אתה יודע, אל תשאל. יש כאן משהו לא משלנו. לא כדי להזכיר. זרוק את הדעות העקומות האלו. מי יש לך עוד בן? מי עוד נולד? לא, זה שלי, זה רק שהשפחה, זה לא זה, וזה רק זה, וזה ככה, לא זה, רק זה. עזוב, תלך תביא אותו, הולך. פתאום עמד שמואל בתוקף, אמר, אוי ואבוי, מי שיוכל או ישתה, הוא יכניס מזלג לפה. אף אחד לא נוגע בכלום, עד שאני אומר, עד שהוא יבוא. היה סגר עליהם עכשיו את הפה גם. אוי ואבוי, מי שיבוא, דברי נביא, חייב מיטה. אסור לעבוד, דברי נביא כמו השם אמר, אם נביא אמר, אין, היום אין נבואה. נביא שיש לו כוח, עצר את כולם, תפסו שליח מהר, לך תאתר את דוד, אין טלפונים, תראה באיזה מדבר יהודה, אני מצא בין הכבשים, לך תביא אותו. בינתיים כמה שעות, שמואל ישב, לומד משהו, תוך כדי שמואל נמנם. הביאו דוד, הוא בא מהשטח, איזה מקלחת, איזה מקווה, איזה כלום, חי במדבר מסכן כמו. התמודד עם האיסורים שלו, תוך שהוא סתם ניגן. היה ככה פורק עם החליל שלו, עם הכינור שלו. איך הוא חיבר ספר תהילים? בהתבודדות הזאת. לדוד מזמור, מזמור לדוד. פעם שרתה על ברוך הקודש לפני, פעם אחרי. וככה היה מנגן ומדבר. ופורט על המיתר, משתפך לפני השם. איזה ימים עברו עליו? 28 שנים של תופת. שלא יעלו ולהבו לאף אחד. שמגל אותנו מהיסורים האלו. ואז שמואל מנמנם ונכנס דוד. אותו רגע נגלה הקדוש ברוך הוא בעצמו על שמואל. שמואל, משיחי עומד ואתה קדוש יושב, קום מושכהו כי זהו. פתאום שמואל קם ובעל, או, ברוך הבא למשיח השם. הראשון בעולם שנקרא משיח השם, זה דוד באותו היום. פתאום זולגים העיניים של אבא ואמא שלו ושל האחים שלו דמעות. טעינו בו. זה לא טעות של שבוע, שבועיים, טעות של 28 שנה. ואז התחילו כל אחד לומר פסוק. זה פסוקים שקוראים בהלל, כ"ד לחודש. מעת אדוני את הזאת, היא נפלט בעינינו. פלא. שימו לב עכשיו למהלך. עד פה הקדמה. עכשיו תכנסו איתי למהלך.
28 שנים גדל לבד, מנודה, מרוחק, בייסורים אכזרים, ביזיונות כמו חול, ייסורים, עניות, קושי, רדיפות, כל מה שאתה לא רוצה פלוס. במדבר, לבד. ברגע השם הפך אותו מאדם מכין, מאוס ובזוי, לאזרח מספר אחד למלך, מלך של כל עם ישראל. במלך 40 שנה, בחברון מלך 7 שנים, ובירושלים 33 שנים, בסך הכל 40 שנה. במעבר הזה, ביצר אמור, תראה איזה גדול אתה. עוצר דוד המלך, חורק ידיים ורגליים, אומר, אדוני, לא גבה ליבי, לא רמו עיניי, לא הילכתי בגדולות ונפלאות ממני. בזה מושך אותי שמואל הרמתי, הרגשתי אותו מנודה ואותו מרוחק, פשוט שבפשוטים למטה למטה. לא השתנה כלום. אז יש ענווה בראש ויש ענווה בסוף. אבל אני אוסיף עוד מילה. דווקא אלו שגדלים מלמטה, עם התמודדויות, עם העמידה בניסיונות, בסוף הם המנהיגים החזקים. מנהיג חזק זה לא מי שנופל על העם כמו אבם. אלמלא מצווה של כבוד האדם, הייתי מזכיר לכם עכשיו גם שמות, רק מהדור האחרון. כל מיני עשירים שנחתו על ארץ ישראל וחשבו שהם יניגו את העולם ויהיו ראשי ממשלות, מהר מאוד עפו לפשף. אי אפשר לבוא על עם ישראל מלמעלה. מנהיגים שלנו זה אלו שצמחו מלמטה בין העם. רק בין העם. בפועל והארץ לעולם עומדת. אומר קהלת, לא יתקיימו בה אלא אלו שענווה תנים ושפלים דומים לארץ. האדמה, האפר, כולם דורכים עליה. כולם דורכים על האדמה, כולם דורכים על האפר. אף פעם הוא לא אומר, למה אתה דורך עליי? אבל בסוף הוא דורך על כולם. בסוף כולם נכנסים תחתיו. אתה הולך על אדמה, אומרים לך, אתה יודע, לפני 4,000 שנה באדמה הזו דרך פלוני. ולפני 2,000 שנה דרך אלמוני. והיום אתה דורך עליה. אבל זו אותה אדמה שבסוף דורכת על כולם. אתה יודע למה? כי היא תכלית הענווה. כל אדם שהענווה מנת חלקו, באופן אוטומט הוא מקבל תעודה של קיים לעד. יש לו ברכה. הענווה שלו מקיימת אותו. הענווה הזאת ממשיכה לדורות. דוד המלך אומר, אדוני לא גבה ליבי ולא רמו עיניי. קיבל שררה על הציבור, לא התגאה. בדרך כלל האדם מתמנה להיות איזה דיין, איזה תפקיד. אי אפשר לדבר איתו, גסות רוח שבו תופסת הרבה נפח. ועל הרוב, כאשר זה קורה, מאוד מהר מתחיל תהליך הפוך של ירידה, עד התרסקות ממש, לא עובר הרבה זמן, עד שכולם כבר שוכחים ממנו. הוא נשאר לבדו באבדון. אני זוכר שהייתי אברך צעיר. לא נעים לי להזכיר שמות, אמרתי לכם, לא כבוד האדם. אבל אני זוכר את זה כמו לפני שעתיים. מה אני זוכר? לפני שעתיים, ככה אני זוכר את אותו יום ואת אותו שבוע. למה? לא משנה. הייתי עם אבא, על אבא שלום איזושהי סיטואציה. ואז אני זוכר שהגאון יזכה לטוב, הגאון רבי מאיר מזוז, שמאריך ימיו, ראש ישיבה קדושה כיסא רחמים, פנה לאחד מעסקני הציבור, שאז היו, לתועלת הרבים. עם ישראל, צורכי הרבים היו צריכים משהו לטובת הכלל. אתה יודע, רבנים פונים אף פעם לא לעצמם, מה העניין שלהם? אני אגיד לכם יותר מזה, תמיד חכם. זה, לפחות המשפט הזה תקחו איתכם היום. תמיד חכם שנולד לתורה, מי ינקותה? לא מי שבא מעולם, מי בא מעולם סיפור אחר. מי שנולד לתורה, מגיל אפס,
גם תהרוג אותו, הוא לא יכול לעזוב לימוד תורה. תראה לו ערימות של כסף. באמונה אני אומר לכם, כמו שתראה לו ערימות של קישו. מי שטעם, טעם של תורה באמת, תמיד החכם שבילה אלפי לילות על התורה, משקיע לזריחה, אין לו טעם בעולם. באמת אני אומר לכם, את האמת, את האמת. לא, זה לא, לא מחמאה, זה מציאות. אין לו טעם בכלום בעולם. תן לו את הספרים שלו, את הפינה שלו, יכול להיות קבור שם 70 שנה, כמו 40 דקות. הוא לא צריך אוכל, באמת, הוא לא צריך תענוגות, הוא לא צריך בית, הוא לא צריך מכוניות, הוא לא צריך כסף. תראה לו מיליארד דולר, באמונה אני אומר לכם, אז הבאת לו משטח של טישו. אם עכשיו אני אומר לכם משטח של טישו, יעשה לכם איזה תאווה, מכילה לא, נכון? אבל אם נראה לכם עכשיו קונטיינר שכולו שטרות של 200 שקל, יעשה לכם משהו? אה? תגיד אולי לגזום איזה מעשר, איזה משהו. יעביר לכם איזה חוש, נכון? תמיד חכם, מי שטעם טעם של תורה באמת, אין לו טעם עם העולם. אם הוא יוצא לעם, כי הוא מוכן להיות שותף עם השכינה, להצטער בצערה ולהרים את הבנים שלה. נטו, נטו. זה לא תענוג בכלל, זה להיות במקום מלא מכות, מלא ביזיונות, מלא יריקות, מלא ייסורים, להגיד כל יום, אמן, תודה, הכל טוב. כדי שלאימא שקוראים לה שכינה יהיה טוב. להיות שותף איתה. אין משהו אחר. אין משהו אחר. תמיד החכמים כאלו, המבט שלהם מאוד שונה לעולם. מאוד שונה לעולם. שהם כבר יוצאים לעם, זה נטו, כדי להרים את כבוד השם, את מלכות השם בעולם. לרומם את מלכות השם בעולם. איך? כדי שיגעו בנפשות ישראל, בנשמותיהם של עם ישראל, וימקמו כל אחד במקום הנכון שלו. לכן שכבר יוצא מהפה שלהם משהו, הקדוש ברוך הוא מיד עושה. ואז פנה ראש הישיבה גאון הרב מזוז, לאחד מעסקני הציבור, אני גם זוכר את השם שלו, לא משנה מי ימאמו, שבאותו אזור שהרב פנה אליו, היה מצוקה ציבורית מאוד גדולה בעניין מסוים, ביקש ממנו מתוקף תפקידו לאשר כך וכך ולהקל על הציבור. בקשה לגיטימית? כן. זה לא בשבילי. יש כאן הרבה הרבה ציבור, אלפי אנשים גרים, יש להם מצוקה, אתה יכול באישור קטן שלך, בתפקיד שלך, לאשר את זה. הוא חזר לרב מזוז, אמרו, לך תטבול 7 פעמים במקווה, אחר כך אני אשקול. תשובה של גסות רוח. לא יודע אם עבר שבוע, נפתח חקירה נגדו, קיבל 7 שנים. אמרתי לאבא, מה זה 7? אמרו לו, בואו, תטבול 7 תפילות, קיבל 7 שנים. מאז נמחק השם שלו. אם היום אני אומר לכם את השם שלו, לא תזכור שיש שם כזה בכלל פעם. הוא נמחק לגמרי כליל. הוא עוד חי, הוא לא מת, אבל הוא מת מלך. עבר מאז, אני חושב, 30 שנה. כוחו של הגאון הרב מזוז ממשיך להתעצם בכל הארץ ובכל העולם. ואותו פוליטיקאי הלך מזמן נרכב. למה? תמיד חכם פונה אליך, זה לא הוא פונה אליך, זה התורה פונה אליך. הוא עבד השם, הוא נושם תורה, אין לו משהו אחר. בזמן שאנחנו מבלים שעות על מזרון נוח, ועל איזה מיטה ואיזה עיצוב של החדר, זה לא מעניין אותו, לא מגיע לשם. תפס אותו בספרייה שלו, על התורה הקדושה שלו, לסוגיות שלו. המוח שלו תורות במקומות אחרים לגמרי. לגמרי, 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 זה לא מדבר אליו בכלל. הוא לא שם, זה לא השפה שלו. זה לא השפה שלו. הוא יודע שיש לו פסק מחר להוציא לבית הדין, בדבר העגונה היא, והגורשה היא, והלמנה היא, והיתום ההוא, והגרוש ההוא, והסיטואציה היא, והמורכבות היא. הראש שלו במקום אחר. 3 בלילה אתה כבר בחלום ה-19, והוא באמצע פסק.
הוא באמצע פסק, בו עינת, ברגע שהוא תופס את העת ליד, העת לא ירד, עד שהוא יגמור שם. יש סוגיות שלוקח 3 שעות, יש סוגיות שלוקחות 300 שעות, אתם יודעים? יש סוגיה שלוקחת 3 חודשים רצוף שאתה לא יכול להשיח דעת, אתה יודע את זה? מי שמבין אחריות בכלל, איזה כתפיים צריך. להגיד להגונה פלונית, את מותרת לכל אדם, מה זה כזה פשוט? אז התחתנה עם בן אדם והעמידה איתו 10 ילדים, מחר בא לנו קש בדלת, מה אתה עושה? מה, לא מכירים העולם? איך אתה עומד מול זה? אתה יודע, זה כתפיים רחבות לומר, הוא לא כאן, הוא מת. נגיד, הוא חי, אם הוא חי, תביא אותו, לך תביא אותו. מה זה מובן מאליו? אישה כותבת לרב אחרי 20 שנות נישואין על סיטואציה מסוימת, והרב רואה שיש בעיה של ספק ממזרות 20 שנה. מה זה כזה מובן מאליו? אתה יכול להוציא לעז בשום פנים ואופן, ואתה יכול לעבור בשתיקה גם בשום פנים. צריך למצוא פתרון? בטח. מה זה, מישהו ישלוף את זה בשלוף? מה זה, גמטריות? דברים קשים. זה דברים שמבלים עליהם לילות. אבל הוא הושיע עוד יהודי, עוד יהודייה במצוקה. שהוא פונה לך, זה לא הוא, זה השם פונה לך. זה התורה פונה אליך. מתי הגלגל מתהפך? שגסות רוח נכנסת. כמו הפוליטיקאי הזה, טיפה גסות רוח, הוא איבד את כל המקום שלו. הוא לא רק איבד את המקום שלו, איבד את החיים שלו, איבד את כל העולם שלו. גם הוא יגיע למעלה, לא מקנה. לא מקנה בכלום. תראו כמה זה מסוכן. לכן השאיפה של תורת החסידות היא, לא משנה מה אתה תהיה, גדול ביותר בחוכמה או בכוח או בממון, כמה שתהיה עשיר, זה לא כלום. עליך לזכור שברגע אחד הכל יכול ללכת ממך. לפני. תפשין סמך דלד. כן, 20 שנה. טוב, מה עשה? היה איתי. סיימנו תפילה בבוקר בנס, שיעור, הכל, סדרים שהיה לנו אז. בסביבות 7:30, 28 בבוקר. בא אליי יהודי, אבא חי, אז בכוחו גבורתו. אבל אני באתי מיוחד ספיישל בשבילך. אותי בשבילי. אני כלום, יש כאן שמש, יש כאן את אבא. תיגש, אמרו לי, לא, לא, אני יודע מה אני עושה, אני באתי אליך. אמרתי, טוב, יהודי בא, אני אכבד אותו, קודם כל כתר לראשי, אתה תהיה כתר לראשי, גם אני לא יודע מי אתה. כתוב ברבי, רבי מלובביץ' כותב, מה זה אהבת ישראל? הגדרה של אהבת ישראל, שאתה מוכן, מצוות אהבת ישראל, תראו, זה הגדרה חדה כמו תער, זה רק הרבי יכול להגיד את זה. הגדרה של מצוות אהבת ישראל, אמרתי את זה, היה לפני כמה ימים איזה כנס של החטופים, נכון, בתל אביב? אז ביקשו ממני להיות שם, אני גמרתי את זה שם. אמרתי, הרבי כותב מצוות אהבת ישראל שאתה מוכן למסור את חייו ואת נפשו בעבור יהודי שהוא לא מכיר אותו ולא ראה אותו מעולם, לא כלום. רק בעצם הידיעה שאתה יודע שהוא בן של אמא יהודיה כמוך. כמו אתה בן לאמא יהודיה, גם הוא בן לאמא יהודיה. אתה מוכן למסור את החיים שלך בעבורו. תראו, זה הגדרה. אותו, כך אנחנו. ועוד נקיים מצוות אהבת ישראל. אמרתי, ובכל זאת אולי כבודו תיגש אצל אבא, אבא תמיד חכם גדול. אמרו לי, לא, לא, אני באתי אליך. טוב. יצאתי איתו, הלכתי איתו קצת, שירגיש נוח משוחרר, קצת רחוק. בדרך קצת בסדק ככה, בדרך בשביל לשמע אותו. אמרו לי, תראה, קוראים לי כך וכך. אתה רואה אותי, אני לא צעיר. אני פרשתי מצהל לפני איקס שנים, דרגת אלוף. קיבלתי כך וכך פיצויים. השקעתי בענף ההוא. תודה להשם, ראיתי ברכה. הרווחתי כך וכך. וכו' וכו', לא משנה. לפני איקס זמן, נתן לי יום, תאריך זמן, הוא ישן בלילה, ב-12, תראו תיאור של בן אדם, תחזיקו בכיסא. זה בן אדם בעל מעשה, במסכן מסוף העולם, בשביל לשפוך את הלב.
מלפני איקס, מה זה, 3 שנים לפני, תניום, תאריך, שעה, ישן ב-12 בלילה, שיש לו בחשבון 6 מיליון פלוס בראש. מיועד איזושהי השקעה. ב-6 בבוקר פותח את העיניים, 6 פלוס הפכו להיות 6 מינוס. כלומר, כמה הפסיד? 12 ב-6 שעות, ראית בלילה. הוא ראה 6 פלוס, קם בבוקר, 6 מינוס. ואז הוא שאל כמה שאלות. אמרתי לו מה שהשם אמר, מה שאיר לי את העיניים, לא יודע. הוא יצא מאוד מאוד שמח ומחוזק. קיבל תשובה שהשם שם לי להגיד לו. בסדר. עברו ימים, עברו זמנים. הוא המשיך, אבל אצלי עמד הגלגל. אמרתי, תראה מה זה, אדוני מוריש ומעשיר, משפיל אף מרומם. אצלו זה ב-6, אצל אחר זה ב-60. אצל זה ב-60, אצל אחר זה ב-6 מיליארד. כמה אפסים זה כבר לא משנה. אבל בין לילה היה, בין לילה עבד. מידך מצאנו גם הפוך. אנשים שהיו חסרי כל, ובלילה אחד השם החליט שהם יהיו עשירים. אתה יודע בדרך לא דרך, 1,650,000,000 דולר בלילה אחד. ראית? בלילה אחד בן אדם עשה מיליארד, אדם כלום, עובד מפעל, מקבל 5,000 דולר בארצות הברית, בלילה אחד, שפר עליו הגורל בשון העולם, 1,658,000,000 דולר. מה אתם אומרים? יש לו מה לאכול, אה? אתם מתחילים לחלום, אם היה לי, מה הייתי עושה? כבר אני יודע שעוד מעט יבואו לי הרב בחייך, תתכוון עליי, אני תורם את כל הישיבה, שלא יתרום, לא צריך את זה בכלל. מה יש לעשות בכסף אם לא צדקות וחסד? בשביל דירות לא צריך כסף. הנה מכון, הנה מלון. אתם יודעים על מי זה נאמר? כתוב בזוהר, זוהר הקדוש, שבשבוע הראשון שקוברים בן אדם בקבר, הנשמה שלו מטיילת בין הבית לקבר. מכון מלון, מכון מלון, מכון מלון, מכון מלון. הבית זה נקרא מכון, והמלון שלו זה הקבר. היום מלון זה סיטי טאוור וכל מיני. אבל מלון, מלון בתורה זה בית עלמין, בית מועד לכל חי. זה מלון אמיתי. מי שבא לתורה לא צריך את זה. הוא לא שם! זה מנגינה אחרת. תראו איזה מוסר היינו מדוד המלך. לא גבה ליבי, לא רמו עיניי. אתה יודע מה? כבר הגעתי לכיסא. אולי עכשיו אני אעשה איזה סיבוב על כל מי שעשה לי רע. איך אומר רבן יונה? והנקמה מתוקה מדבש, ומנוחת הנפש לבדה. מה הבעיה? לא? אמרו לא. יוסף הצדיק. והתנקנו אותו לעמיתו. וישנאו אותו. לכו לדברו לשלום. ברונה התעללו בו. בשבילם ישב 12 שנים בבית סוהר. זה לא בית סוהר של ארץ ישראל. זה בית סוהר שגויים, זה בור צחנה 100 מטר באדמה, עם ערמות של גדולים וצועה ותינופת. לישון בין מרגליים לערמות של צועה. איך אפשר להתקיים בכלל? הוא בהכנעה גמורה. הוא רואה אותם, הוא מכבד אותם, כמו שתי העיניים שלו. והוא לא זוכר להם שום חלק רע. רבותיי מצצו לו את הדם, והוא מחזיר להם חיבוק ונשיקה. נספר לכם משהו? נספר? רוצים? יש לכם כוח לשמוע? בואו, נעמיד לכם עכשיו שיער, לפחות עד אחרי ספירת העומר. בלי ג'ל. רוצים? מעשה שי, אני זוכר, ראיתי בעיניים. אבא, רב יורם, זכות להגן עלינו. כמה היה חסיד, כמה היה קדוש, אלו בחינה של דוד המלך. הוא נרדף כל החיים. נרדף, נרדף. הוא היה מגיע כל לילה. רבי שמעון זוכר, רבי שמעון היה מסיעת אבא. האלו יום בשבוע שהיה עם אבא. המון שנים, אולי 30 שנה. מי שאני ילד, אני זוכר, רבי שמעון יום שני היה מסיעת הרב. הוא
אבא מגיע בשעות הקטנות של הלילה הביתה, ויוצא בשעות הקטנות. אותו מעט מה קורה? הוא לא רואה את השכנים. זמן יחיד שאולי יכל לפגוש את השכנים, בבניין, אבא גר בבניין פשוט, אתם יודעים. ככה הדרך שלנו מאבותינו. אם השם ישלח כסף כדי להשקיע בכלל ישראל, לא בבתים ולא בסודות וכרמים. אם יש כסף, להשקיע בעוד כמה נשמות. כך אנחנו, זה דרך. אם יש הזדמנות שיפגשו אותו בליל שבת שהוא בא הביתה. אותה אחר ערבית אחרי. אנחנו עולים מדרגות, אבא ראשון ואני אחריו. יורד שכן מלמעלה. אני אומר לכם באמונה, עברו המון שנים, וצמרמורת עוברת לי. שכן יורד, אבא עושה לו שבת שלום, בפעם תומת, הוא גבוה, אז תעשו לו ככה, אתה מגביה העיניים. הוא סובב את היד אחורה, עושה תפו ירק לאבא על כל הפנים, הסתובב וירד. אני התלבטתי בשברי שנים, לתת לו איזה אחד, לגלגל אותו כמו סיר לעזאזל. אבל אבא מדבר איתנו בעיניים. אנחנו כבר במדרגות. בנושא חשבון, אמא לא ראתה את אבא, שבוע. מסעודה שלישית היא לא ראתה אותו. היא חיכתה לו, והיא חיכתה שהיא אוכל את האוכל שלה. היא מחכה לו כל השבוע. הוציא משהו, ניגב את הפנים, ניגב את החליפה, תינוף את מסריח. שמעו טוב. מסתובב אליי, אני אומר לכם, הפנים שלו היו לבנות יותר מהגג הזה. אמר לי, בוא ננשום עמוק. זה היה קשה לעשות את זה. עבר, אני חושב את 26 שנים ו-7 שנים. אמר לי, ננשום עמוק. תראו מה זה בעל עבודה. אני חושב, אמא מחכה לנו, בוא נחזיר את החיוך. אסור שהיא תרגיש בכלום, הוא עוזיר אותי שהיא לא תדע כלום. הייתי כספת, כספת, כל החיים תמיד הייתי כספת שלו. יש דברים שאמרו לי, כך איתך, כך. זה אחד הדברים הכי קשים שחוויתי מיום שנולדתי. ב-10 שניות להפוך את האור, והיא מחכה לנו על הדלת. כאילו, בנס היא לא פתחה את הדלת. אנחנו עומדים 1.5 מטר מהדלת. טוב, נגמר הסיפור? לא, לא נגמר. עברו כמה שבועות, אותו שכן רשע, שמסלח לו. עצר חלווה, אף בנק לא נתן לו. אז אשתו פנתה לאימא שתבקש מאבא אם אפשר הלווה. אבא אמר, בטח, שיבוא אליי מחר לבית מדרש בשמחה רבה. אני זוכר את הבוקר שהוא הגיע לכל אל בית מדרש של אבא. אבא כיבד אותו, היה שם אולי 200-300 לומדים, כולם היו בטוחים שזה האדם הכי אהוב עליו בעולם. הוא עשה לו כזה כבוד. הוא לא הזכיר לו שום דבר מהזוועה שלו. אני זוכר את הביזיון של אבא, זה היה קשה להכיל את זה. זה היה ביזיון, זה לזרוק בן אדם להשפעה. ובן אדם עם משקל, עם משקל כבד, קדוש, חתיכה של קדושה. ונתן לו צ'ק מזומן על הון העתק, אמרו לו, תחזיר איך שאתה יכול, כמה שאתה יכול. רק תראה פה, יש בני אדם טובים. הכל בסדר, אנחנו לא אנשים מסוכנים לציבור, הכל טוב. אותו יום הבנתי פעם ראשונה מה זה נקרא, תורה נקנית בענווה. אבל זו הענווה השנייה. זו הענווה שזוכים על ידי תורה. מה, הוא לא יכל להגיב? בטח שיכל. יכל בחצי ייחוד לקמת אותו אותו יום. דום לב לעשות זה. עד 3 דקות לוקח. 3 דקות זה הרבה. מי שמכיר את המסלול הזה, צ'יק צ'אק. 20 שניות אפשר לשחרר בן אדם. בוא עכשיו, אתה, בום, טרח. נגמר, לא. 1, 2, 3, זה לא. עד שהוא מפעיל את המצלמה, אתה יכול לשחרר אותו. בלי לראות בו, בלי כלום, הכל בסדר. זה לא בחקירה אפילו, זה לא נתפס בכלל. הוא יתאמץ שיהיה לו טוב, אתם יודעים? הוא יתאמץ כל החיים שיהיה לשכן הזה טוב. הוא יתאמץ כל החיים שיהיה לשכן הזה טוב. השם נשאר לו חייב? מה פתאום?
מי מכיר את השכן הזה היום? והיום רק על ידי המאיר לארץ, יש 3-4 מיליון יהודים שכל שבוע לומדים תורה של הרב יורם, אתם יודעים? יש מי שלומד את כל החוברת של מסילות, יש מי שחצי. החוברת של מסילות היום נמצאת ב-114 מדינות אולי. כל שבוע, זה פקל, זה דופק. אני יודע מה אני משלם בחודש ספקים רק בכדור הארץ. זה מדבר לבד, לא צריך לדבר. 5 שפות, בן פורת יוסף. רק זה לבד, בלי שום תוספת אחרת. מה זה מובן מאליו? זה רק יגדל. כי צדיק שהוא הוכתר בענווה, כל מה שהוא יעשה יתקיים לעד. יוצא לנו מהשיעור של היום, שהחומר משמר שלנו, הסוד של ההצלחה שלנו, זה לא המיתוג שלנו, זה לא הפרסום, זה לא היחצנות, זה הענווה. ואי אפשר להגיע לענווה בלי תורה. אלא שיש שתי שלבים בענווה. שלב א', יש ענווה שלב מקדים לתורה. איזה ענווה זאת? הרחקת המידות רעות, הרחקת הגאווה, הגסות רוח, הרחקת הכעס. לתת כבוד לכל אדם, להכיל כל אחד איכשהו כמו שהוא, משהו כמו שהוא, תכבד אותו איכשהו. שלב ב', אחרי זה אדם זוכה להתמיד בתורה, והתורה נהיית חקוקה בו, אז הוא הופך להיות מציאות של ענווה. נסגור את השיעור עם פנינה יפה. אומר רבא הקדוש, רבי יורם מיכאל, זכות להגן עלינו משם, רבי מלובביץ'. תראו, יושב סופר, סופר סתם, תקשיבו טוב עכשיו, כותב בקדושה ספר תורה, תפילין, מזוזה, לכבוד פלוני, לכבוד אלמוני, באמת מתאמץ. טוב, הכתב יפה יפה. כתיבה יפה. הדיו הוא לא חלק מהקלף. זה שתי דברים שהתחברו. דרך משל, ברעיון אפשר לקחת סכין ולגרד את האות. ואורים את האות אפילו שלמה. אז זה שתי דברים, יש את הכתב, יש את הקלף. אבל יש אחד שלוקח איזה מכשיר חזק וחוקק בסלע. שחקקתי בסלע, הכתב והסלע זה מציאות אחת. אם בחוקותיי תלכו, קראנו שבוע שעבר, חוקותיי שונו חוקה, שתהיו עמלים בתורה, איזה תורה? לא כתב של הסופר שאפשר לגרד אותו. לא שיש שתי דברים, הכתב והקלף. לא! שתהיה התורה חקוקה בלב. ואיך זוכים שהתורה תהיה חקוקה בלב? שתהיו עמלים בתורה. עמל של תורה, אפילו שעה, אחרי יום עבודה, אחרי... יש ימים קלים, יש ימים קשים. אתה יודע שמטפסים את ההר זה קשה, יש ימים שהם קשים, רבותיי, יש ימים שאתה אומר, רק נגיע נורמלי, שפוי לערב גם טוב. יש לילות שאתה אומר, אם אני חי עד הבוקר, מתנה ישתבח שם עולה. כן, לא שוחק, יש גם כאלו ימים. יש ימים שאתה יכול להשתגע. וכל טוב ישתבח שמו. ויש ימים אתה אומר שלא ייגמר היום אין פה עד יוסף. זה חלק מהחיים, זה בסדר. כזה וכזה עובר על כל אדם. פרט מי שעוסק עם הציבור, הרבה עקרבים כאלו אוכלים לי לרזות. זה חלק מסדר היום. מי הופך את התורה לחקוקה? שהיא תפוסה בנו, לא כמו דיו, כמו חקיקה בסלע שהופכת למציאות אחת, עמל תורה לשמה בטהרה. אבל זו תורה שתוליד ענווה. והענווה הזאת תהפוך את האדם להיות קיים לעד. לכן אשרי אדם שאוחז במידת הענווה. היסוד של הכל זה הענווה. אחרי שיש ענווה, יש קדושה, יש ברכה, מגלים לו רזי תורה, ונעשה כמעיין המתגבר, וכנהר שאינו פוסק. אבל כשאדם מחזיק מעצמו איזה אלוה, וכל איזה לימוד שיודע, דומה לפרו. מה היה העונה של פרו? הנה יוצא המימה. פרו הוציא פרסומת שהוא אלוה, האלוה לא הולך לשירותים.
אחד מהפינים שלו, לא שהוא נקי, אין לו מאיים. פורץ בבוקר, שופך שם כגדרה. לאיזה השפטות הגיע פרעה. משה בא אליו, משה ואהרון באים אליו, כה אמר אדוני לישראל, שלח את עמי. אמר לו, מי השם, מי זה בכלל שנשמע לו? מי מדבר כך, תתבייש לך, חצוף. מתבונן פרק שיר, אפילו בימות, החיות, העופות, כולם אומרים שיר על השם. הודו לאדוני, הכירו בשמו, הודיעו בעמים עלילו טוב, שירו לו, זמרו לו. מי אומר את זה? אהבה זה אומרת את זה. סוס אומר, הנה כן העבדים לי אדוני, כן אל אדוני אלן שחוננו. הפרד אומר, ידוך על מקום אחרי ארץ. כל הבעלי חיים אומרים, חמור, שור, פיל, שועל, חתול, עכבר. אפילו הכלב אומר שירה. הדברים האלה מזעזעים את הנפש, אתה עובר ליד כלב. אתה יודע מה הכלב אומר? בואו נשתחווה ונכרע, נברכה לפני אדוני עושינו. כלב בדרך כלל נמצא בתנועה של קריאת ברך. שהוא עושה סימן של תנועת קריאת ברך, אתה יודע למה? סימן שהוא מתפלל, זה העמידה שלו. הוא אומר את הפסוקים האלו, את זה שלמה המלך שהיה ידע שפת החיות, שמע אותם. אומר הקדוש ברוך, אפילו יתוש, אפילו עכבר, אפילו כלב שוטה, אפילו חמור, אומרים שירה. אתה פרעה, נבראת בדמותי בעצם, יש לך שאלות? אתה אומר, מי פרעה, מי השם שישמע בקולו? טוב, בסדר. אם מי ילך, החמור או לכלב או לסוס ישמע מהם שרים, יוכל ללמוד מהם. הבעיה היא שגסות רוח שהייתה בו, כשיש גסות רוח יש עננים. אתה יודע, הענן אפילו קטן, שהוא אפסי ליד השמש, הוא מסתיר את השמש. זה כוח גאווה. לפעמים מסיים אבו מוצאים על המדף קופסות שמורים, קופסות של שימורים נפוחים, נפוחות. קופסה נפוחה, אתה אומר, אולי יש בה כמות יותר גדולה. פותחים, רואים איזה סירחון יוצא משם, מבין שהיא מקולקלת. מבחינת צמצום הוא דבר טוב. אדם מצמצם בהוצאות שלו, פתאום יש פרנסה טובה. מצמצם בדיבורים, מאריך ימים. שרוצים לראות משהו מרחוק, אתה יודע, סוגרים עין. עין אחת מצמצמים, במטווח של ירי סוגרים עין אחת, מכוונים עם עין השנייה יותר, משתדלים לקלוע למטרה, חייבים לעבור צמצום כדי להגיע למטרה. פעם מספרים על רבי אברהם המלאך, בנו של המגיד המזריץ', שהסתכל פעם דרך החלון וראה לפניו הר ענק, אז המשמש שלו ראה שעדיין מתבונן, מתבונן. אמר רב, מחפש משהו? אמר לו, לא, יש כאן דבר פלא. בסך הכל גוש האדמה, תראה איזה גובה הוא תפס. כך זה קורה עם הרבה אנשים. נהיו כאלה גדולים, אין לי כבר מה לדבר איתם. לכן אומרת התורה אחת בקנייני תורה בענווה. הענווה נותנת להכיל כל אחד איכשהו, כמו שהוא, מתישהו. ומי שזוכה לכתר של הענווה, אחרי זה זוכים למתנה שנקראת שמחה. שמחה בשיעור הבא בלי נדר. אז היום למדנו פרק יפה, גם מתורת לשלם וגם מיושר דברי אמת. מתור השגחה הפרטית היום היה, יסוד שביסוד. יסוד שביסוד, אחד הימים הגבוהים ביותר בשנה. והערב יהיה מלכות שביסוד. עכשיו אנחנו נזכה לעשות ערבית בספירת העומר, ולחתום את השבוע השישי. לחתום השבוע השישי של העומר, ויש תפילה נורא שהבאנו בסידור שלנו, של אמיר לארץ, של העומר. זה שבוע הלילה הזה, התפילה הזאת, זה התפילה של תיקון הברית. לכן עכשיו אחרי הערבית, תתאמצו 5 דקות בכוונה איתי, מילה במילה בתפילה הזאת, בתוך תשובה שלמה, בה ידידי נזכה לתורה ולענווה. ועל ידי הענווה נזכה לכל המעלות ולגאולה השלמה ברחמים. אמן, כן, יהי רצון. התברך שמו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שהוא ראשון והוא אחרון בלעדה בין לומדת הבינה והחסד. מי שברך לאבותינו הקדושים והתורים, אברהם יצחק ויעקב משה וארץ ודוד ושלמה, אליהו הנביא ואלישע הנביא, וכל הקהילות הקדושות והתאורות, הוא יברך כל אלו שמשתתפים בשיעור, שתרחו להגיע לאשדוד, למקום הנפלא הזה, ברבי שמעון היקר מייסד השיעור, ובלה השם ישמרם, חתונה של הבן היקר יוסף חיים בקרוב, וגם כל משתתפי השיעור, כל הצופים המאזינים, גם נשים צדקניות שבאו לעזרה, וכל שנמצאים ברשתות איתנו. הקדוש ברוך הוא ישמור צאתם ובואם,
ותן להם חיים ארוכים ושמחים, שפע ברכה, בריאות ואריכות ימים, נחת ושלווה וכל טוב שבעולם, וכן יהי רצון ונאמר, אמן. רבותי היקרים, השבוע יחול ראש חודש סיוון. השם זיכה אותנו לפני הרבה שנים לייסד ברכה נדירה, נקראת ברכת הבנים. אנחנו אומרים בהגדה שפסח ואת עמלנו אלו הבנים. עמלנו זה לא עסקים, זה הבנים. כשאדם הולך אחרי 120 שנה לעולמו, לא שואלים אותו את העסקים היו לך מהילדים שהשארת. ברכת הבנים בכל עת רצון, פתיחת היכל, שבת קודש, רב דרבין, ברית קודש, בזמנים מיוחדים, מעטות רצון, מבקשים עליהם. אני אגיד לכם את האמת, אני לא משקיע על הפרנסה שלהם. אתם יודעים למה? אני משקיע על דברים העיקריים. אם הם יהיו שמורים ממזיקים, מיצרים רעים, אם ילכו בדרך השם ויהיו קדושים, אמר רבי מאיר בעל הנס, נער הייתי גם זקנתי, לא ראיתי צדיק נזף. אם יהיו מחוברים לשורש שלהם, אם יהיו קדושי עליון, השם דואג להם. יהיה להם הכל. אבל צריך הרבה תפילה לזה. אם ירצה השם, ברכת הבנים אצלנו במאיר לארץ, מראש חודש סיוון לראש חודש סיוון. יום רביעי בערב, אנחנו נוהגים להתאמץ בתפילה יותר בציון השלה הקדוש, במהלך הלילה, מתי אני לא יודע, יש לי ערב ארוך. במהלך הלילה נהיה שם, מערכת ודאי יודעת אחריי. והפעם ביקשו ממני להתאמץ על כל אלו שחידשו את הברכה, או שיזכו לחדש את הברכה, אם כן יש לכם הזדמנות מחר, ליצור קשר עם המערכת, או אפילו גם עכשיו דרך האתר, או כוכבית 2910, או 083-740-200 גם מחר, להשאיר שמות של כל הילדים שלכם לברכה. זה לא ברכה אחת, זה שנה שלמה. מראש חודש סיוון עכשיו, עד שנה הבאה. תראו איזה שנה עברנו, איזה מלחמות עברנו, איזה טרגדיות עברו על עם ישראל השנה הזאת. מי לא צריך שמירה? מי לא צריך לברכה? מה יותר יקר לאדם, הילדים שלו, מהנכדים שלו? לכן יש הרבה שזכו כבר לחדש, מי שלא ייצור קשר. אני לא יודע בטכנולוגיה כלל, אני לא טכנולוגי בכלל, אבל המערכת שאחרי טכנולוגית ביותר מדברת בשפה של העולם. עד היום, בן פורטיסוף לא פספסו, שאמרו לאנשים ליל הסדר ברכה אחרי חצות, להם זה קל להבטיח לי, זה דורש. אתם מבינים שאני קיבלתי איזה חוברת של 300 עמודים לליל הסדר. זה עוד אגדה לבד היה לי במהלך הלילה. עשיתי אותה בין רבע לשלוש בבוקר לארבע וחצי בבוקר של ליל הסדר, ישבתי על כל השמות. לא פספסתי, בלי נדר. מה שאני לא יודע, אבל מה שהמערכת מביאה לי, זה מסודר אחד לאחד. אני אקבל טבלאות, אני לא מפספס עם כלום. אבל מי שמעביר לי באוטו פתק, זה הלך עם האוטו. עם הפתק זה הגיע. אני לא... יש לי במשרד, בחדר שלי, יש לי מגדל אייפל של מכתבים. מגדל אייפל. יש לי גובה כמעט מטר, רק של מכתבים. מטר גובה, רק מכתבים. זה מה עניתי, יש עוד גובה שלא עניתי עליו, אבל מה שהספקתי עלינו בגובה מטר. זה מעודד אותי שהספקתי, אבל גם יש עוד חתיכה שלא עניתי, לא הספקתי. אבל כל יום מוריד עוד פלח. אבל מה שעובר דרך המערכת, זה מסודר. לכן אני מעדיף במקום שימסרו לי הרמה של פתקים. אני לא מזזם, אני עובר עליהם, אבל המוח שלי קטנצ'יק. עד שנזכור אותו, אולי נזכר שורה של גמרא. אבל מה שתחייגו למערכת, תעבירו שמות במערכת. גם דרך האתר זה גם טוב. כל אחד יש ממונה ואחראי, הם משדחים הכל למערך אחד. אני בפועל, שאני מגיע לשלה, אני מקבל חוברת. אני גם לא מקבל את זה לפני. רגע, לפני שאני נכנס, אחד מהעוזרים, מחכה לי שם כבר. אמר לי הרב, זה של השמות. זהו, סגור, בלי נדר. זה ככה, חסד השם זה ככה. פעם אחת אמרו לאנשים שנתפלל להם בציון של הרבי מלובביץ'. הם גם לא תמיד מספיקים לסכם איתי, רק רגע לפני אומרים לי את זה לפעמים. על פי רוב משתדלים, אבל לפעמים העומס. אני בא לי על המטוס, אמרו לי הרב, יש כאן, אמרתי, מה זה? ואתם לי מסכת סנהדרין, זה גדול, זה עבה. לא רב, הבטחנו לאנשים, הבטחתם. אתם מבינים מה זה דרש מזה עוד 3 שעות? אני הולך ליממה בארצות הברית ל-24 שעות, מתוכם 3 שעות נוספות, צריך לייצר עוד יממה עליהם.
כן, אני לא צוחק. זה דרש מני המון. אבל לא פספסתי בלי עין הרע שם אחד. כמה לקח. פעם אחת הגעתי שמה, בשתיים בלילה, מינוס 8 מעלות, 80 סנטימטר גובה שלג. הביאו לי מעטפה כמו של הבנקים, שמס הכנסה כזה, ברמנה שלא תראו אותה לעולם. אם תראו, רק תהיה מלאה דברים טובים. כזאת מלאה שמות, באמונה עד 5 בבוקר, ישבתי עליה. לא פספסתי שם בלי עין הרע. אני ממושמע למה שאומרים לי, אבל דרך המערכת. אז במקום יעלות המוח שלי, יותר טוב, דרך המערכת, עוברים שם, אחד אחד. גם דרך האתר, תכנסו, תעשו ברכת הבנים, חיובי, תחלקו את זה לשנה. אתם זוכים גם לי, שותפים בהפצת תורה חובקת עולם. אתם שותפים עם השכינה, אבל יותר מזה, כל השמות בפנים. הבן הזה מחר נמצא בעזה, הבן הזה מחר נמצא בישיבה, הבת ההיא בפנימיה, הבן ההוא נמצא באיזה אתגר, יהיה לו מהלך של שמירה שילווה אותו, שישמור עליו, שיפקח עיניו עליו, שיסתיר אותו. לפעמים יש מקום צריך שמי שלא צריך לראות לא יראה. אתם מכירים את זה? יש גם כאלו דברים. מי שמר עליו? מלאך של חסד שמר עליו. לכן יש כאלו שעוד לא הספיקו ברכת הבנים, זה היום, זה המקום, זה העת, זה הזמן. נעשה ערבית, משך הלילה, ברכת הרמיר לארץ, אם לא, מחר בבוקר, 08-37-40-200. גם מה שבשידור, יצור כשלא לפחד, יחזרו אליכם. כוכבית 29-10, ששמות שלכם, שאלו אותי השבוע, אם רווק יעשה ברכת הבנים. אמרתי להם, שאלה הזו נשאלה, לפני כמעט 20 שנה בהקשר אחר אצל אבא. לא היה לו ברכת הבנים, אבל היה משהו מעין זה אז, ואז שאלו את אבא, אבא אמר בכלל 200 יש מנה. אמר אם הרווק ייתן לזה, הוא גם יזכה לזיווג וגם זה. בואו הוא ימשל, מי שיש לו $1,000, בתוך $1,000 יש גם $100, גם $200, גם $500 וגם 1,000. מתוך שהוא יזכה לזה, יזכה גם לזיווג, גם לבנים. אז על סמך זה אני אומר, מתוך שיזכה לזה, יזכה גם לזה. אז מי שלא הספיק, זה המקום. בלי נדר, יום רביעי בלילה, ערב ראש חודש סיוון. גם מי שלא, טוב שידליק נר לצדיקים, שלה הקדוש, ויקרא תפילת השלה בכוונה. פתחו סידור כל רינה וישועה של אמיר אל הארץ, שם יש תפילת השלה מיוחדת. אני לא אעריך, אבל אני אקח לכם עוד דקה. לפני 20 שנה, לפני שעשיתי סידור, תפשין סמך זין התחלתי סידור, כמה שנים לפני. לא עלה בלי בכלל להתחיל סידור. אז כתבתי בהלכה ועוד כמה דברים בפנימיות, אבל לא עלה על דעתי בכלל לעשות סידור. הלכתי בערב ראש חודש סיוון לשלה הקדוש, היה לי שיעור ערב, גמרתי עם הציבור שלי, שיעורים שלי של הערב, 9:30-10 יצאתי מנתיבות, הגעתי קראת רבע ל-1, 1:30 יצאתי מהשלה כדי להגיע נץ לישיבה לאבא. אני יוצא ואני רואה את אבא נכנס, נתן לי יד, בוא תכנס איתי. נכנסתי איתו, שקתי ליד, נכנסנו. אחרי איזה רבע שעה שהוא שם, אני עומד לידו, יושב ומתפלל. הוא הוציא איזה דף עתיק, איפה שלף אותו מהכיס שלו, הוא אמר לי, בהזדמנות, תעשה סידור, תכניס את זה. טוב, נשקתי את היד שאמרתי את זה. אחרי 3 שנים, השם גלגל שהתחלתי לעשות סידור. הוצאתי את הדף. מה היה שם? יש תפילת השלה המפורסמת על הילדים, ושם היה תוספת, שהשלה הקדוש כתב בכתב יד שלו על הכריכה של הסידור שלו. בתוך הסידור שלו מודפס מה שמפורסם. אבל על הכריכה של הסידור שלו, בערוב ימיו הוא הוסיף עוד קטע. שם הוא מבקש על החיים של הילדים, על הפרנסה, על הזיווגים שלהם, שיוכל לחתן אותם בכבוד, שלא יתבייש. גם קצת כלכלי, זה גם טוב. אז הוספתי את זה. תראו, בסידור שלנו יש שתי פלחים, שתי חלקים בתפילת השלה. זה מאותו דף שהוא הביא לי אותו גיליון ישן, מרופט, מאיפה שלף אותו זה עוד שאלה. אבל ככה היה, עד היום יש לי את זה. אז זכותם מגן עלינו, זה העיקר לבקש עליהם. ובזכותם נזכן לגאולה השלמה, ולגאולה השלמה ברחמים, ולהשלים את עניין הדירה בתחתונים לאלתר ובקור ממש, אמן כן ירצון. וירצון ונאחל תוקן הספירת המצוות שפגם, בנות העליונות, הגדולה והגבורה והתפארת. בנצח והעוד ככל בשמיים ובארץ. לאחד למלוכה אחת לאחת שבעה שבועות אמות אלה, הלבנה אחת שבעה עיניים,
ותמחור ותסלח כוחת את עולם ונותנו פשענו, אשר פגל מנוערנו עד היום הזה, השם שתיארת, נפשות נמוכה בין ישראל וזעמת נחש, תורת מצרים, מצאת ישראל מצרים, כי הם ברחמי חמך סדך הרבים, תתארת נפשות נמכות דומה וחילה שנדבק בה, מיתר ומתקדש בקדושה של מעלה. השם שעמד להם לישראל צפת העומר, למגן צידה בגידה וחזקיה ומחזקיה מרדכה ואסתר, להכניע את כל אוהב ואת דפי הרמב״ם, כי נעמוד לך יקבי השם ומקשרתם, פלך שדך מושיע חוסים, קוממים אליך, עורר הגבורתך, רואה שאתה מקרץ ועבור עליך, ועריך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. ברכי נפשי את אדוני, אדוני אלוהי גדלת מאוד, עוד ועדה לבשת, עוד אורכה סלמנות שמיים. קיריה, אנחנו מכוונים דעתנו, דעת המכוונים, מדים לך במסוד העליון, דעת המקום ברוך הוא. וינו עמד לילה, ומעלינו מעשה כל לילה, מעשה כל לילה, וינו עמד לילה, ומעלינו מעשה דנו, כוננו, ברשות מוריי ורבותיי, ברוך אתה, אדוני. אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר. היום שניים ארבעים יום לעומר, שם שישה שבועות. הרחמן ויחזיר עבודת המקדש למקומה במהרה בימינו, אמן. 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 למה נצא בגילות נזמור שירה למוחד וכן הפלאב תאום סלע לאן בר זה ככה ברגום שעד אחד נוחם ולא נוחם כולם ישמחו מרעננו לאומים כי תשפוט עמים ישרול מבארץ אחם סלע נוחמים אלוהים נוחמים כולם ישמחו מרעננו כי תשפוט עמים ישרול ולאומים מבארץ אחם סלע נוחם ולא נוחם כולם ארתנאי ואולה יבחינו למונם וחינו אלוהים ורודו כל נפסי הארץ. אנא בכל הקדת מניחת הצורה, כבירינה אתה ומייחס לגבינו תארנו נורא, נהגי ואותו שירותיך כמבט שומרים, ואחרים תאר וחמץ כדך תמין גומלים, חסיד קדוש ברוך תוכה נלדתך, חין גיל וחפן נזכו לקדושתך, שברתנו קבל ושמע צעקת אין לדעת העלומות, נהגי ואותו שירותיך כמבט שומרים, נהגי ואותו שירותיך כמבט שומרים, נגיבונו שיחודיך כבבת שומרים. ברור, שמורת אבד. ריבונו של עולם תעצים את דיני משה עבדיך לספור ספירת העומר. כדי לתארן מקלפותינו ותומותינו כמו שכתבת בתורתך, ספרתם לכם ראות השבת, מברכים את עמות הופעה, שבע שבתות תימותינה, עד ממחרת השבת של מסמך 50 יום, והכרתי מחרת השלחי, כדי שתראו שבת עם ישראל ומסוע עמתם, וכן ירצה בניך אדוני למלאותן זכות ספירת העומר, שספרנו היום תוקם שפגם ספיר המלכות שביסוד, ונתאר ונתקדש בקדושה של מעלה ועל ידי זה ישפע שברה בכל העולמות תקן את נפשות המאוחדות ומשפטי כל סיג מוגם ותארנו כשקשותך העליונה אמן סלע.